התכנסו ילדים. אספר לכם סיפור. לפני שנים רבות חי שבט אינדיאנים בארצות הצפון. השבט היה גר באוהלי טיפי. בחודשי הקיץ היה בטיפי נעים ואוורירי, ובלילה האש המחממת דלקה במרכזו. אך השבט לא היה יכול להישאר בצפון במשך כל השנה. עם בוא הסתיו ידעו אנשיו שיהיה להם לנדוד דרומה, כמו הציפורים, כמו הבפלו. כי בחודשי החורף היה מגיע רוח הצפון הזקן. תווי פניו היו סחופים ונוקבים. עיטור ראשו היה כמו זכוכית חדה, עשוי נטיפי קרח, ובגדיו נתפרו מברד ושלג. והוא נשף את נשיפותיו המקפיאות, ואז הכל היה קופא. העצים, הנהרות, ואפילו העננים. וכך היה שנה אחר שנה, שנה אחר שנה. אבל בשנה אחת בסתיו, בעוד בני האדם היו מתכוננים למסע הנדודים, אמרה נערה אחת מבנות השבט, ושמה נוצה שחורה: זה לא צודק שאנחנו צריכים לעזוב את בתינו בגלל רוח הצפון הזקן. הוא יצור בדיוק כמונו, ואני לא מפחדת ממנו. והיא שרה: רוח רוח אז קשוח, בוא לנוח תן לי יד, נשוף חזק נעשה בכוח, אזכה בחופש לא אבחן. אנשי השבט חששו לנוצה שחורה ואמרו: אסור לך להישאר, את תקפאי, את תרעבי, בואי דרומה איתנו. אבל נוצה שחורה לא הקשיבה להם. יש לי רעיונות שיעזרו לי לשמור על חום גופי, שיעזרו לי למצוא מזון. אני רוצה לנסות אותם. אינני מפחדת. והיא שרה: רוח רוח אז קשוח, בוא לנוח תן לי יד, נשוף חזק נעשה בכוח, אזכה בחופש לא אבחן. הפצרותיהם של קרוביה לא שינו את דעתה,
וכאשר כולם יצאו אל מסע הנדודים דרומה, הם היו בטוחים שיותר לא יראוה בחיים. נפרדו ממנה בצער גדול. נוצה שחורה לא הייתה רק נחושה, היא גם הייתה חזקה, מיומנת ומנוסה, ומיד החלה בהכנות. היא בנתה סוג חדש של בית, לא פתוח ואוורירי כמו הטיפי של ימי הקיץ, אלא בקתה עם קירות כפולים, שביניהם דחסה אזוב ועשב יבש. כך תוכל להרחיק את הקרח ואת הרוח. היא ערמה ערימות גדולות של עץ יבש, כך שתוכל להזין את האש כל זמן שצריך. והיא המתינה, והיא שרה. רוח, רוח, אז קשוח, בוא תנוח, תן לי יד, חזק נעשה בכוח, אזכה בחופש לא אפחד. רוח הצפון הזקן נשב מן המרחקים. הוא נשף את נשיפתו הקפואה, והכל מסביבו קפה, כוסה בשמיכה לבנה. הוא היה שבע רצון, דבר לא זז, מלבד עשן שהתאמר מהבקתה של נוצה שחורה. מה זה? מי מעז להתגרות בי? אקפיא את האגמים והיובלים, ולא יהיה להם מזון. הוא נשף את נשימתו הקפואה על האגמים והיובלים, בקרח עבה כיסה אותם. אבל נוצה שחורה פתחה את דלת הבקתה ופסעה חרש החוצה על פני הקרח הלבן. היא יצאה לדוג, והיה לה רעיון. אעשה חורים בשכבת הקרח המכסה את האגם. והיא חצבה חורים בקרח ודג הדגים. את חלקם בישלה ואכלה. את השאר ישנה מעל האש הדולקת ושמרה לימים הבאים. היה לה חמים ונוח, והיא שרה. רוח, רוח, אז קשוח, בוא תנוח, תן לי יד, נשוף חזק, נעשה בכוח, אזכה בחופש
לא אבחר. סובב רוח הצפון סביב הבקתה. נוצה שחורה שמעה אותו והוסיפה עצים למדורה. סובב רוח הצפון סביב הבקתה. ונוצה שחורה ישבה בשלווה קרוב לאש הדולקת. אתה בעצם די בודד, אמרה נוצה שחורה. והיא פתחה את החלון והושיטה את ידה החוצה. באביב, כשחזרו בני השבט, הם נדמו למצוא את נוצה שחורה, בריאה, שלמה וחייכנית.